אבל מבחינתנו, כשם שמשימתו של רבן יוחנן בן זכאי הייתה לבנות יהדות ללא מקדש, וכשם שאברהם אבינו הלך לו ובישר את בשורת האמונה, בדורנו, או בעידן שלנו, נפלה הזכות הגדולה להכניס אל תוך העולם היהודי כגורם חיובי רעיונות של שוויון, של קדמה, של נאורות, של השכלה, של ביקורתיות, ולהיות מאותגרים על ידי היכולת לקלוט את הערכים האלה פנימה, מבלי לאבד את חוט השדרה היהודי או את הזיקה הזאת לעבר. מתוך המפגש הזה שלנו עם אותם ערכים, עוד פעם, לא כערכים קפואים, אלא כערכים שאנחנו בוחרים בהם ומאמינים שהם גילוי פניו של האל בעולמו, היהדות המתקדמת אחזה במספר עקרונות שבעיניי הם עקרונות יסוד. אני לא כמובן אקיף את כל העקרונות, אבל אני אגע אולי בעקרונות המרכזיים. העיקרון המרכזי הראשון, וזה אולי ההבדל התיאורטי ביני לבין חברי הרב בלטר, והדגיש את המילה תיאורטי, אבל זה לדיון אחר, הוא באמת שאלת הזיקה להלכה. נוהגים לתאר את היהדות הרפורמית לעתים כתנועה לא הלכתית, אנטי הלכתית, פוסט הלכתית. אני את ההגדרות האלה שולל ולא אוהב, אבל צריך לומר שהיהדות הרפורמית בתהליך, זה לא קרה בבת אחת, אימצה גישה אחרת לחלוטין כלפי ההלכה, והפכה את ההלכה ממקור מחייב שמגדיר בצורה ברורה כללים של מותר ואסור, למקור מנחה, מעורר השראה, מעין קריאת דרך. וההפנמה הזאת של הערכים הליברליים של האוטונומיה של הפרט חודרת לשיטתנו גם ללב החיים היהודיים. על פי שיטתה של היהדות הרפורמית, האדם הוא זה שמכריע כיצד לעצב את אורח חייו היהודי. ההכרעה הזאת אנחנו מקווים ואנחנו מתאמצים שתהיה הכרעה מושכלת, הכרעה איכותית, הכרעה שלא נובעת כזה מה שראיתי בבית או כזה מה שבא לי כרגע, אלא הכרעה שנעשית מתוך לימוד אמיתי, מתוך חשיבה, מתוך אחריות לכלל ישראל, לערכים אחרים, אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים בזכות האוטונומיה של היחיד. כשנכתבת תשובה הלכתית בתנועה הרפורמית, אני לא אהיה אפולוגטי בעניין הזה, התשובה הזו תפקידה להציע עוד אופציה, ולא להורות הלכה במובנים הקלאסיים. מתוך שכך ברור לכם שאם אנחנו מאמינים באוטונומיה של הפרט בהלכה, אין בינינו שום מקום להתערבותה של המדינה או של כל אמצעי אחר בעל כוח בעיצוב החיים היהודיים של היחיד ושל הקהילה. ומכאן אמונתנו בצורך להפריט הממסדים הדתיים מהמדינה, ושאף ממסד דתי לא יהיה בעל סמכויות שלטוניות. לכן אנחנו חושבים שכל ניסיון לכפות התנהגויות דתיות בכוח החוק, לא רק שהן לא דמוקרטיות, אלא גם הרסניות מבחינה דתית ומבחינת זהותו היהודית של האדם. ואנחנו באמת מציעים להשאיר את החיים הדתיים להכרעתו של הפרט ולהכרעה של הקהילה הוולונטרית. שוויון מגדרי הוא אחד מתגליה המרכזיים של היהדות הרפורמית. אני שמח להשתייך לזרם שכבר בשנת 1840 עמד על הצורך לשנות את טקס הקידושין ואת כל דיני המשפחה המסורתיים בגלל הפגיעה במעמדה של האישה, בכבודה, בשוויונה ובזכויותיה, והמהפכה רק ממשיכה. אנחנו בימים אלה חוגגים 40 שנה להסמכתה של האישה הראשונה בעידן הזה. במאמר מוסגר, כי אתם הולכים לדון בנושא, האישה הראשונה הוסמכה לרבנות בעולם היהודי ב-1935 בגרמניה, רגינה יונס, שנספתה באושוויץ אחרי ששירתה כרבה בגטו טרזינשטט. אבל בעידן המודרני של הסמכת נשים, שנה אנחנו מציינים 40 שנה להסמכת נשים בעולם הרפורמי, ואני שמח שהיהדות הקונסרבטיבית הלכה בעקבות כך, היהדות החילונית, ואין לי ספק שגם היהדות האורתודוקסית תגיע בעזרת השם, תתברך, להסמכת נשים, ולא עוד הרבה שנים, וכמובן חלקים. בעניין הזה, אסתר ברזני הייתה ראש ישיבה בקירגיסטן הרבה לפני. נהדר, אני שמח לשמוע. שוויון מגדרי, דגש על הנושא החברתי, האתי, המוסרי. היהדות הרפורמית, עוד פעם, בלי שום אפולוגטיקה, היהדות הרפורמית כן מדברת על היררכיה בין מה שאנחנו נוהגים לקרוא מצוות בין אדם לחברו לבין מצוות בין אדם למקום.
ומבחינת היהדות הרפורמית לאורך כל שנותיה, המסר המרכזי של היהדות היה וצריך להיות תיקון עולם במלכות שדי, במובן הזה של בניית חברה ראויה, צודקת, מוסרית, אכפתית ומעורבת, והיהדות המתקדמת, ואני חושב ביחד עם זרמים נוספים, שמה דגש על ההיבטים האתיים והמוסריים והחברתיים של המסורת היהודית. אני אסיים מכיוון שכולם פה סיפרו סיפורים, אז אני לא אסיים בסיפור עליי, אלא דווקא על רב אורתודוקסי שעדיין חי בקרבנו, אמריקאי בשם איץ גרינברג. רעייתו בלו גרינברג היא באמת מחלוצות הפמיניזם היהודי האורתודוקסי. הרב יצחק גרינברג יש לו אמירה מאוד מאוד מפורסמת שאני בכל פאנל חוזר עליה. האמירה שלו הולכת משהו פחות או יותר כך: לא אכפת לי לאיזה זרם אתה משתייך, כל עוד מתקיימים בך שני תנאים. האחד, שאתה יהודי רציני, דהיינו שהיהדות היא באמת מרכיב לא תבלין באורח חייך, אלא אחד מהמנועים המרכזיים של זהותך ואורח החיים שלך. והדבר השני, שאתה קצת מתבייש בזרם אליו אתה משתייך, כדי להבטיח את היסוד הזה של דיאלוג וביקורתיות. ואני מביא את הסיפור הזה מכיוון שאין ספק שגם בדרכה של היהדות הרפורמית ישנם אתגרים גדולים. הרי מרגע שאתה מדבר על האוטונומיה של הפרט, ממילא צומחת השאלה של גבולות. אז איך אתה בסופו של דבר שומר על הקולקטיב? האם כל הכרעה היא לגיטימית? אין ספק שברגע שאתה מדבר על חיבוק ערכי הליברליזם וההומניזם, מאליה צומחת השאלה, טוב, אז לך עם זה עד הסוף, כמו שקרה בחלקים מסוימים בעולם היהודי. אז בכלל בשביל מה לשמר את הזהות הפרטיקולרית? בוא נבנה איזה שהם אחווה אנושית ודת אוניברסלית. בשביל מה לשמור בכלל על אותה זהות מבדילה ומפרידה? השאלות הן שאלות לגיטימיות. השאלות הן לא שאלות מטריסות סתם. אני חושב שהראשונים שצריכים לעסוק בשאלות האלה הם היהודים הרפורמים. אני חושב שהחובה המרכזית להתמודד עם שאלת הגבולות ועם שאלת המתח בין האוניברסלי לפרטיקולרי היא שלנו, האנשים שמאמינים ביהדות הרפורמית. מי שמחפש שיטה שאין בצידה שאלות, שלא יחיה בעידן המודרני. העידן המודרני בהגדרתו מחייב שאלות, וגם אם יושב לצידי אדם חרדי שמהיום עד מחר ידבר בשיא הביטחון בשיטתו, הרי כל שיחה עם בחור צעיר חרדי היום במדינת ישראל, כלקחת אותו טרמפ או כנפגשתם בתור לחנות בפלאפון, מלמדת כמה שאלות יש לאותו אדם צעיר על השיטה החרדית. אני בא ממשפחה חסידית ש5 מתוך 9 ילדים קמו ועזבו. למה הם עזבו? כי הם רצו לראות טלוויזיה? הם עזבו כי היו להם שאלות גדולות מאוד, אידיאולוגיות, ערכיות, על אורח החיים החרדי. אין חיים מודרניים ופוסט מודרניים בלי שאלות מייסרות. כל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו איפה נקודת האיזון היותר נכונה בין השאלות לבין התשובות. מבחינתי ומבחינת חבריי, אני מעדיף להתמודד יום יום עם שאלת עיצוב הגבולות, המתח בין אוניברסלי לבין ייחודי, ועדיין לא להקיף את עצמי בחומות ולסגור את עיניי למול הברכה הגדולה שהעידן המודרני הביא גם לאנושות כולה וגם לעם היהודי. לאור קוצר הזמן הגיע SMS אחד יושבי הראש של הוועדות, ואני חושב שאנחנו נשאיר את הדברים ככה, כל אחד דיבר במלוא... זה רק השאלה אם הדוברים מוכנים לקצר את זמן השאלות. אני מוותר מראש על זכות התגובה, הורדתי לכם דקה. יש פה איזה, זה פשוט על חשבון הדיונים של הדוברים, אז אני מציע... יש שמועה שאלי מתחתן בימים הקרובים, אז אני חושב שחייבים לתת לו את זכות התגובה. כי הם הקים בית בישראל. לא כזכות הדיבור, נגמר לך. לגב. כן, אבל זה גם את החוקסים. אז זהו, נתתם לי, תודה רבה, ואני רוצה להגיד את משהו כדי להיות לא נחמד. יצאתי מה זה נחמד, הצד הזה של השולחן, אמר וואלה, הוא דומה לנו, הצד הזה הוא דומה לנו. משהו כדי לצאת לא נחמד, וזה סוגיית הכיפה. יש לי כיפה בכיס, כיפה מקובלת, ויש פה אנשים עם כיפה. למה היא משמעותית בעיניי להציג? כי אין שום חיוב להלכה לשים כיפה על הראש. אבל אומרים שבדור הזה כן מחייבים לשים כיפה על הראש, כדי להצהיר בזה שאתה חלק משלומי אלוהי ישראל. זאת אומרת, בזה ששמת כיפה על הראש, אתה אומר, אני חלק. מה אמרת בזה?
שאחרים לא חלק. וגם הצד הרפורמי וגם הצד החרדי שם כיפה על הראש, ובזה הוא אומר שיש יהודים שהם לא חלק. ולכן אני כאילו מציע לכל מי שחשוב לו האחדות של עם ישראל, להוריד את הכיפה. אני גם אתם בכיפה. אני אתחרט. אלי, אנחנו נאחל לך ולחלי מזל טוב, ואנחנו